הרועד. כשסבתא כועסת אף אחד לא בוחר, כי זה ידוע, בהחלט היא לא כועסת, באמת היא רק עושה את עצמה כאילו. כי זה ידוע, בהחלט היא לא כועסת, באמת 3/4 והיא צוחקת. אפילו כשסבתא כועסת הסנטר שלה רועד. כשסבתא כועסת אף אחד לא בוחר, כי זה ידוע, בהחלט היא לא כועסת, באמת היא רק עושה את עצמה כאילו. כי זה ידוע, בהחלט היא לא כועסת, באמת 3/4 והיא צוחקת אפילו.